שמח להיות כאן היום. מה שמביא אותי לסיור הזה זה בעיקר התעסקות שלי מאוד מרובה עם נושאים שקשורים לגליל, למורשת, גם היהודי וגם הנוצרי. ואני מאוד שמח להיות כאן היום ובאמת קצת לפתוח לעצמנו צוהר גם לסיפור הנוצרי שנוצרת, גם לנוצרת בכלל וגם בכלל לכיוון החוץ בארץ. אני מניח שזה היום יהיה לנו קצת יותר אולי מוטיבציה וגם קצת יותר ידע להבין דברים שאנחנו רואים גם ברחבי הארץ. מבחינת הסיור שלנו היום, זה חצי סיור קצר, אנחנו נשארים לסיים אותו בסביבות 12, מקסימום 12 וחצי, ונשתדל לדחות את אותו הרבה דברים. כמובן, יהיו שאלות ודברים נוספים שתרצו להמשיך אחר כך, אבל אני אשמח להיות בפני שם. אני רוצה ברשותכם, לפתוח את הסיום שלנו, קצת באמת באיזה רקע משותף לכולנו. אנחנו נמצאים כאן בעיר נצרת, בכיכר שנקראת כיכר המעיין. אנחנו נראות כאן את המבנה, אנחנו נראות את הניץ, את הכוס הגדול. מי שמכיר באמת את העיר נצרת, יודע שזה הסמל של העיר נצרת. אנחנו נלך בדרך, תראו, יש פרקים שיש את המכסים של הביוב, על כל מכסה ביוב, יש את הסמל הזה של הפיקוס ובית המעיין. המעיין, כיכר המעיין, קוראים על שם מעיין קדום שהיה כאן כל הזמן, רק המעיין לא נמצא כאן, אלא נמצא יותר למעלה, אנחנו נגיע אליו, נמצא בתוך היום ליד כנסייה, כנסייה של אורתודוקסים שאנחנו נתקר בה. מעל עליאס, מיכאל. הסיפור של נצרת, היום, שהיא העיר הערבית הכי גדולה. אנחנו מדברים משהו מעל 70,000 איש בנצרת עצמה ועוד כ-80,000 איש בכפרים שמסביב, מה שהופך אותה באמת להיות העיר הראשונה בקרב ערביי ישראל, לא רק מבחינת עצמה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה תרבותית, עיר עצומה וגדולה. ואחד הדברים שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, האם זה באמת היה המצב כאשר ישו מנצרת, ג'יזוס פור נזרית, היה כאן. כמעט שלא נזכר משמעותו, וננסה כחלק מהסיור שלנו היום גם להבין מה קרה, מה קפיץ את נצרת, מאיפה שהייתה למשל. דבר נוסף שקורה בנצרת, שהיום נצרת היא בעיקר מוסלמית. יש מעל 70% מהאוכלוסייה היום בנצרת הם מוסלמים. וזה גם כן דבר שהוא יחסית חדש בהיסטוריה של העיר הזאת. העיר הזאת התחילה כיישוב יהודי, בית ראשון, בית שני ודאי, יישוב יהודי, יראה עוד מעט ברכות לזה. המשיכה כיישוב סביב הסיפור הנוצרי, כנסיות מגוונות, ורק בתחילת המאה ה-19 נבנה כאן המסגד הראשון. שוב, השאלה היא מה באמת קרה, ומה גורלם של הנוצרים כאן, ולמה הגענו למצב שבו היום הפילוג הדמוגרפי הוא כל כך שונה. אבל עיקר הסיור שלנו היום הוא לאו דווקא נצרת, אלא ישו, אותו האיש. לכן אני רוצה באמת שנדבר קצת על הסיפור של ישו, ונראה שכולנו מרושתים לפני שאנחנו מתחילים לצלול. ישו ההיסטורי. האם הייתה את כל כך? האם לא הייתה? אין לנו באמת דרך כל כך לדעת במחקר היום, כי המקור היחיד אולי שמספר לנו על ישו, החדשה, בעיקר ארבעת הספרים הראשונים שעוסקים בחייו ובמותו וכולי של... ויש עוד תזכורת קטנה אצל יוסף ומתתיהו, מה שנקרא העדות הפלביאנית, בספרו קדמוניות היהודים. ישנה פסקה קטנה שהחוקרים חלוקים בה מקצה על קצה, האם היא מזויפת, האם היא אמיתית, האם חלקה מזויפת, שמזכירה אדם. הוא אומר, ספק אם אפשר לקרוא לו אדם, כי הוא משיח וכולי, זו פסקה מאוד קטנה. כן מזויף או לא מזויף, יש עובדה מאוד מעניינת שכדאי שכולנו נכיר. והיא שבזכות הפסקה הזאת, ורק בזכות הפסקה הזאת, יש לנו היום את הספרים של ספר. כל הסופרים העתיקים, הוא דרך המסננת של הכנסייה בימי הביניים, ודווקא יוסף מתתיהו אומץ לזרועות פתיחות על ידי הכנסייה, בספריו נשמרו בגלל התייחסותו הכמעט בלעדית אל המשיח. זה מאוד מעניין. ישו מנצרת. מה
אומרת, יש לנו נוצר את הגש שהוא נולד, איפה הוא נולד, איפה הוא מת, בירושלים, כמו מי? כמו דוד המלך, נכון? דוד המלך נולד באמת בירושלים, ומבחינת המצות ישו הוא נצר של בית דוד. לכן מבחינתם הגילה נצרת מאוד מאוד מסתדרת עם שם נצר, כן? פה בישעיהו י"א, הפסוק הראשון, שאותו הם מאמצים בחיבה, כן? ויצא כותל מגזע ישי ונצר בשורשיו יפרה. אומרים הנוצרים, הפסוק הזה מדבר על ישו, שבא נצר. אז מה באמת הסיפור של ישו ונצר? הוא לא נולד כאן ולא מת כאן, מה הוא כן עשה? אנחנו לוקחים את הספרים, את העית החדשה, אנחנו כמעט ולא נמצא לך אחרי מבין. יש רמזים בודדים, מה קורה עם ישו ונצרת? ואנחנו נמצא את הריבות. אבל מבחינה כרונולוגית, אני רוצה לומר את הדבר הבא. רוב חייו של ישו, הוא חי בעיר הזאת, הוא חי בכפר הזה, ביד שלנו, שנדבר עוד מעט. אבל הוא חי כנער, הוא חי כילד, ללא שום סממן. אם נדבר על כרונולוגיה או תאריכים, אנחנו מדברים על ישו שנמצא פחות או יותר בגיל 33, ועד גיל 30, גם כאן. כבן בכור למשפחה, וכנראה יתום מאביו, כי אביו כנראה מת כשהוא היה בגיל צעיר, הוא עשה לפרנסת המשפחה. רק בגיל 30 הוא מגיע לירדן ונטבע על ידי יוחנן המטביל, ובעצם מקבל את השליחות שלו ויוצא לדרך. והשליחות שלו בעיקרה מתבצעת איפה? בגליל. שלו מתבצעת בעיקר בגליל, הוא מסתובב בכפר נחום, בקרחה, בכל המקומות, עושה ניסים, מחיים איתי, ויוצר אוכל למחיים איתי. אני רוצה להגיד את המצוות הזאת, שבעצם מראה את הסיפור הנוצרי, אותו סיפור נוצרי שאנחנו מכירים בפרשה, סביב הגליל, פחות או יותר מרוכז בשכונה הזאת, כל אתר ואתר. יכולים לראות מה הסיפור של ישו, אבל זה בגיל 30-33. בגיל 33, בגיל 33 הוא עושה את מסעו האחרון בירושלים, הוא נמצא בירושלים בסך הכל שבוע, שבסופו הוא מצלב, נקבר, גם לתחייה וכו'. אבל זהו, זה הסיפור, מגיל 30 ועלה, איפה הוא היה בגיל 30, מה עבר עליו, אם הוא שיחק סטנגה או כדורגל, אין לנו שמץ של מושג. לא בארכיאולוגיה כמובן, וכמובן גם לא בברית החדשה שעוסקת בעיקר בשליחות הציבורית שלו בגיל 30. ואתם יודעים, כמו בכל דבר וכמו בכל דת, כשאין לך משהו בכתובים, מתפתחות מסורות. ולאורך כל השנים, החל מהתקופה הביזנטית, דרך התקופה הצלבנית, מתפתחות מסורות כאלה והתקופות שמתארות את חייו של ישו. אנחנו למשל נבקר במקום שזה נקרא כתביו של נזיר ביזנטי שמסתכל כאן בארץ לרגל, שמתאר אם זה המקום שבו ישו למד א' ב' את א' ב' כאן משפטים הילדים, כאן נוסף כאן חולף. באמת היחס שלנו לסיור, למסורות, זה כמובן יחס מפותח, כי הדברים הם מסורות. כאן אני רוצה להזמין אלינו עוד אורח, אורח נחמד, הוא היה אמריקאי, פרוטסטנטי, בשם סמואל קלמנס. שמעת עליו? מארק טוויין. ב-1867 עולה על אונייה כשליח של עיתון, ויוצא לארץ שהמשימה שלו זה לכתוב איקס כתבות מעניינות על המסע שלו. הוא ילווה אותנו היום, וגם את הכנות בנצרת. אני רוצה לפתוח באמת בקריאה הפסקה שהוא כותב על המקום. נוצרת מעניינת ומפליאה, משום שדומה שאווירתה נותרה כפי שהייתה בצאת ישו ממנה, ואתה מוצא את עצמך אומר בלי הרף. ישו הנער ניצב בדלת זו, שיחק ברחוב, נגע באבנים אלה במו ידיו, שוטט על פני גיבות ביר אלו. מי שיבוא בכתוב ותולדות ילדותו של ישו בכישרון, יוציא מתחת ידו ספר בעל עניין כביר לצעירים
ולמבוגרים. משולב לפעמים ציניות וסרקזם, אבל היא מעניינת והיא תלווה אותנו במבט מפוקח לאורך חיים. אמרת שיש נטוויר לסקטורים? כן. אבל אמרת שיש אמרתי שהיישוב הזה יתחיל כיישוב יהודי. באמת אנחנו נבקר לקראת סוף הסיור קצת תציץ לתקופות שנעשו כאן בעיקר בשנות ה-50 על ידי הפרנסיסקנים, וגם בשנים האחרונות על ידי רשות העתיקות, שמראות שנצרת הייתה יישוב ממש קטן, כפר קטן ונידח. והאמת שכבר בברית החדשה יש לנו גם ראיה לכך. ישנו שיח בין השליחים של ישו, בין התלמידים של ישו, שהם יושבים בכפר כהנא, שהייתה סופר גדול, ואומר להם אחד, כן, ישו בן יוסף הוא מנצרת. אומר לו השני, בחור בשם נתנאל, ברטולומיאו, אומר לו, נצרת? האם מנצרת יכול לצאת דבר טוב? מנצרת נחשבה דבר מקום מאוד מאוד קטן, לא מוזכרת בתנ"ך, לא מוזכרת בתלמוד, אבל יש לנו כן כמה ראיות מעניינות. אחת הראיות התגלתה החל בשנות ה-60 ולאחר מכן בחפירות ארכיאולוגיות, סביב מה שנקרא כתובות משמרות התמונה. משמרות התמונה זה נושא מאוד מרתק שאפשר לעשות עליו סיור שלם, אנחנו עושים את הפגלים כאן בסיורים, בשמחה. אלה 24 משמרות התמונה ששירתו בבית המקדש, ולאחר חורבן בבית המקדש ובעיקר לאחר מלבר כבר עוברות לגויים. והחל משנות ה-60 נמצאות בארץ שרידי כתובות שמתארות את כל המשמרות, ולידן כל כפר וכפר לאן הם הלכו. הכתובת הראשונה נמצאה בתחילת שנות ה-60 על ידי פרופסור מיכאל אביונה בקיסריה, מצפון לעיר הצמרנית, יש לו אזור של כנסת מתקופת המשנה והתלמוד, ושם הוא מגלה בסך הכל 3 חרסים. על אחד החרסים האלה כתוב נצרת. והוא משחזר את הכתובת שאתם רואים כאן, אני אעביר אותה גם כן בין כולם. כתובת שמראה 24 משמרות, שזה מופיע כבר בדברי הימים, אבל בסוף כל שורה ליד שם המשמרת גם מופיע מקום. כן, למשל, השורה הראשונה, משמרת יור יריב, שהיא המשמרת הראשונה, במירון. השורה השנייה ידעיה, בציפורי וכו' וכו'. אנחנו יכולים לדלג ולראות שהשורה ה-18 היא שורת משמרת הפיצץ בנצרת. כן, אז יש כאן עדות ראשונה בנצרת. האמת שגם יש לנו עדויות כתובות. יש פייטן מאוד מפורסם שנקרא רבי אלעזר הקליר, שהוא כותב במאה השביעית. הוא כותב במאה השביעית המון פיוטים שנכנסו לתוך סידור התפילה שלנו, נכנסו לתוך הקינות. ואחד מהם, או מהמוסמים שבהם, אנחנו קוראים אותו בתשעה באב. פיוט שמדבר על משמרות הכהונה. והפיוט נקרא "איכה ישבה חנוסרת השרון", והוא מזכיר גם כן בכל אחד ואחד מ-24 הסדרות של הפיוט הזה, הוא מזכיר את המשמרות, ואחת המשמרות היא באמת משמרת נצרת. נראה אם אני נמצא את זה. כן. צדיקו אדוני כפי הוא מרת, וערו ערו עד היסוד בה הוא ערת, ותמור עוזי וסמרת, כינים עליה נחרת, ותארץ נזרת נצרת. כן, ובאחרים זה מגדל נוניה, כבול, פרוזיאל, אלבון, ארבל וכו' וכו'. 24 פסקאות, 24 משמרות, 24 פסקאות. השם נצרת, רק כדי להשלים באמת את התמונה, אמרתי שפירות אחת זה כמו שהנוצרים מציעים שמדובר כאן על הנצר, ובשנייה זה מלשון שמירה, כן? למצוא, כן? עוד קרוא נוצרים בהר אפרים, נוצרים הם השומרים. נצרת יושבת על ערי נצרת, יושבת ומשקיפה על עמק ישראל, וכך היא בעצם מגינה על הפתח הראשי של ישראל בצפון. בכל אופן, הסיפור של ישו הוא סיפור יהודי לכל דבר, והוא מתחיל כאן, באזור הזה של המעלה. וכאן אנחנו מגיעים בעצם להתחלת פיצוח הסוד של נצרת. מה כל כך חשוב בנצרת? והסיפור הוא כמובן סיפור הבשורה. הבשורה של המלאך גבריאל למרים. בסיפור הבשורה נעסוק בהרחבה, נקרא אותו, נראה את הצמתים האומנותיים והארכיטקטוניים שלו, נעסוק בזה כשנגיע לבזיליקת הבשורה, שהיא הכנסייה הכי גדולה שנמצאת במזרח התיכון. ננסה להבין למה אוקיי בשורה, אנחנו מכירים בשורות, אברהם ושרה קיבלו בשורה, מנוח ואשתו קיבלו בשורה, בשורות זה דברים שמופיעים גם בתנ"ך. מה הקטע של הבשורה? אני אנסה שם לפצח ולראות
מדוע בונים שם באמת כזאת כנסייה גדולה, ולמה בעצם אירוע הבשורה נחשב אחד מהאירועים הכי חשובים בנצרות, אולי למעט הצליבה והתפילה. אבל אנחנו לא נמצאים כרגע בבזיליקת הבשורה, אנחנו נמצאים בכיכר המעיין, מקום שהיה בו מעיין קדום וממנו התחילה העיר. וכאן יש סיפור נוסף של בשורה. הוא לא מופיע במילה חדשה, הוא מופיע כמו שיצאנו ביהדות. יש לנו ברייתות שלא נסגרו בתוך המשנה, יש לנו ספרים קיצוניים, כך גם בסיפור הנוצרי. מעבר לקנוניזציה שהתוצאה במאה השנייה והשלישית של הספר הזה, של הברית החדשה, יש כבר ספרות נוספת. ספרות אפיקריפית, ספרות שהיא ספרות חיצונית, נסתרת, ואחד מהספרים הידועים יותר נקרא הפרוטו-אבנגליון של ג'יימס, כן? אבנגליון בכלל זה בשורה טובה, כן? והפרוטו-אבנגליון זה הבשורה הראשונה, עוד מעט נראה למה, של ג'יימס, ג'יימס יעקב, אחי ישו, שהיה גם ראש הקהילה הנוצרית בירושלים, ושם מסופר שהייתה עוד בשורה. לא רק הבשורה בבית של מרים, כמו שנראה, ונראה את המערה שמיוחסת לבית וכולי, אלא בבוקר, מה עושה נערה יהודיה בכפר, מה בכלל עושה נערה גם בארם נעריים בבוקר, לוקחת את הקהל, וגם מרים יוצאת בבוקר והולכת אל הבאר. כן, הבאר כנראה שוב לא הייתה כאן, זהו סביל מודרני. הבאר הייתה כנראה ליד המעיין של בנייה. היא יורדת לבאר, ושם הפעם הראשונה היא פוגשת את המלאך. המלאך פונה אליה, שלום מרים הברוכה, כן, אב ומריה. והיא נבלת, היא זורקת את הכל וחוזרת הביתה, מסתגרת וחדרה אולי, כלומר, ושם המלאך מגיע אליה פעם השנייה, וזה הסיפור שנראה בבזיליקה הנוצרית. בגלל המסורת הזאת מתפתחת כאן אמונה שלמה ומסורת שלמה סביב המקום הזה, ומתה בתקופה הצלבנית כנסייה שהיא היעד הראשון שלנו, שהיא בתקופה שלה סביב הטבע של הבשורה. הכנסייה הזאת היא נקראת כנסיית הבשורה, כנסיית של הבשורה, היא נקראת גם כנסיית גבריאל, היא נקראת גם כנסיית המעיין. יופי, אז אנחנו מבקרים במעיין. מה אומר על זה מרק טווין? בוא נראה. גם מרק טווין ביקר במעיין, במאה ה-19. מעיין הבתולה הוא המעיין שלפי המסורת נהגה מרים לשאוב ממנו מים 20 פעם ביום בילדותה, ונשאתה ממנו בקד על ראשה. כן, שימו לב לפרטים, 20 פעם ביום. המים נובעים מתוך ברזים לחזיתו של קיר אבנים עתיק, העומד נבדל מבתי הכפר. עוד מעט שניכנס לכנסייה, נראה את הקריפטה שלה, נראה את קיר האבנים, נראה את המדרגות. אני מסביר את זה כאן, כי שם אנחנו נצטרך פחות לדבר. בנות נצרת הצעירות עדיין נאספות שם בתריסר אליהן, ואינן חדלות מצחוק ומעילולה. צנועות ונעימות הן בנות נצרת, לכמה מהן עיניים גדולות ומהירות. אף לאחת הן פנים. אז זה הסיפור של הכנסייה. מה נעשה היום? בוא נדבר קצת על התוכנית שלנו. אנחנו רוצים היום לפסוע בשני צירים במקביל. הציר העיקרי שאנחנו נפסע בו זה הסיפור של ישו, הסיפור הנוצרי של נצרת, עם שלושה מוקדים. המוקד הראשון יהיה הכנסייה היוונית אורתודוקסית של הבשורה. המוקד השלישי יהיה בסוף הסיור בזיליקת הבשורה של הפרנציסקנים, של הקתולים, ובאמצע נבקר בעוד מקום שהוא לא כנסייה פעילה, אבל הוא נקרא כנסיית בית הכנסת, שם משונה, לא ברור, לא מובן. נשב שמה, או בפוליט, כולנו ביחד במקום הקטן, ונספר את הסיפור כל כך מיוחד שקשור כמובן לישו בנצרת. במקביל לציר העיקרי הזה, אנחנו גם נשלב עוד ציר משני, והוא מה שפתחתי, הסיפור של נצרת, שהתחילה מכפר קטן, ועלתה לכפר גדול, כאשר הקפיצה העיקרית בעיקר הייתה במאה ה-19. למה? למה במאה ה-19? למה בנצרת? אפשר לראות את הקפיצה, אם יש כאן סימנים לפעילות הזאת שקרתה כאן במאה ה-19, כל הדברים האלה זה הציר השני שנשזור מתוך הציר העיקרי שלנו. בסדר? חשוב לי מאוד להדגיש גם כמה דברים מנהלתיים. תראו, היום יום שישי, העיר מלאה, עשיתי קודם סיור ככה מדהים לראות שהכל בסדר ושום כנסייה לא זזה. העיר מלאה גם במבקרים, אבל גם היום יום שישי יש הרבה פעילות במסגדים, אנחנו גם... אני מקווה שנסיים בצהריים ליד פעילות מוסלמית מאוד מעניינת שאני רוצה לדבר עליה, נשלים לנו את המילה, אבל זה אומר שמבחינתנו כקבוצה גדולה, אנחנו מאוד מאוד מבקש
לך ביחד, למרות שיש אוזניות ולא צריך לראות את יוראי, אבל כן כדאי להיות קרוב אליי, כדי שלא נלך ליבוד, אני הולך עם הכובע האדום, לפעמים על הראש, לפעמים ככה כמו סימן דרי, ויש לי גוף ואנחנו נמצאים, אז באמת להישאר ביחד, מבחינת שירותים. ליד הכנסייה עכשיו יש הרבה שירותים, מי צריך שירותים? אוקיי, אז מי שצריך, אני אראה לכם איפה זה משמאל הכניסה, אפשר להיכנס תוך כדי. ודבר נוסף, זה מבחינת הלבוש, אני רואה שכולנו באנו לבושים כמו צריך, אבל באמת גם כשאתם מבטאים את המשפטים לפני המשפחה, חשוב לדעת. זה בדיוק, זה בדיוק. זה בדיוק. זה סתם הכללי. א', מורידים את הכובע. אם יש כובע שהוא כובע דתי גם לנשים, מה נחזירות? אפשר להשאיר אותו וזה מקובל. למרות שלפעמים נתקלים פה ושם ברחבי הארץ בכומר או בנזיר שמבקש גם להוריד את זה, אבל לא מבחינת הפרוטוקול, כל כובע שהוא דתי, גם אם אתה בהאי או כל מוסלמי או משהו אחר שהכובע דתי, זה בסדר. דבר שני זה כתפיים וברכיים, לא לחזור, ברכיים וברכיים כבר עכשיו. ודבר שלישי זה כשיושבים בכנסייה, נשב בכנסייה, מי שירצה, לא מסכלים את הרגליים. יושבים רגליים ככה, סיפור רגליים בכנסייה, נחשב שאלות שיכולות לעניין אולי כולם או משהו כזה. כן. הפיתוח של המורה דרך אגב לא תקרה. זה דבר נוסף שקשור. אוקיי, אז אני מדבר, אני אזכיר את זה שוב כשניכנס ואני אשלח שם את הלב. כשנבוא בסוף לסיום שלנו, אוכלוסייה קתולית, הדברים מוזרים לגמרי. אין איקונות, יש המון תמונות, אבל אין איקונות. יש פסלים, מה שלא קיים בזמן האורתודוקסי. יש את היבידוי. יש את הוויה דולורוזה, 14 תחנות, יש המון המון אלמנטים שנזכיר גם שם, והם שונים. כן, אז אני כבר כאילו מכניס את הקטע הזה של ידע שוני, של ה... בואו נדבר עכשיו מה שם, אנחנו רואים בעצם ממש מבצר. הייתם רואים את זה מבחוץ, הייתם רואים את זה מבצר צלבני. אכן, המקום הזה נוסף פעם ראשונה, מבצר צלבני. כרגיל בארץ יש לנו כנסייה ביזנטית שנכתבה, כנסייה צלבנית עליה, כנסייה מודרנית. פה עדיין לא מצאו את שרידי הכנסייה הביזנטית. הצלבנים מגיעים לכאן ב-1099 לארץ ישראל, ב-15 ליולי, יום שישי, בשעה 9 בבוקר הם פורצים את מקומות ירושלים, ולאחר מכן מיד יוצא אחד מהם לכיוון הגליל, כובש את אזור הגליל והופך להיות נסיך הגליל. הוא מגיע לכאן עם הצוות שלו ומחליט לקרוא את המסורת שיש על המעיין שנמצא כאן בקריפטה, לקרוא את הכנסייה הזאת. הכנסייה הזאת היא מחזיקה מעמד לא הרבה. הוא מגיע מה-14, ויש בחור בשם ביידרס, שהוא שליט ממלוכי אז ללוחם קשוח, שהוא כובש את האזור ב-1263, הוא מחריב את הכנסיות של הצהר, גם כאן, גם כנסיית הבשורה הקשורה. הנוצרים לא נמצאים כאן במשך מאות שנים, עד שמגיעה תקופה העות'מאנית. ועד שהעות'מאנים נחלשים ומתחילים להופיע בארץ שליטים מקומיים, השליט המקומי הראשון הוא בחור דרוזי בשם פחר אדין ששולט בגליל במאה ה-17, ובתור דרוזי הוא הרבה יותר פתוח למצרים. הוא מגלה אוזן קשבת אליהם ונותן להם אפשרות להתחיל להיות במקום הזה. במאה ה-18 יש עוד שליט בשם דאר אל עומר, אני אולי אראה את התמונה שלו כי נדאר כמה מזכירות כמה פעמים. זאת התמונה של דאר אל עומר, שליט בדואי, שנולד בבקעת בחורבה, גדל בניסים, ועשה שליט מאוד מאוד מבין ששלנו כל הגלילים. יש מול הרבה סיפורים שלנו כיהודים בגליל, יש מול שלנו כיהודים בגליל, יש מול שלנו כיהודים בגליל, סיפור שבית הכנסת בשפרה מתחילים לנו. הסיפור הזה, זה מגיע שיש לו כתב אחד, אבל יש שיתודם את זה. אבל הציור הזה הוא מיוחד גם בגלל שצייר אותו אחד מהעינים של דאר אל עומר. הם בחור בשם זיאד עומר שגר בנצרת, חי עד להגיע עד היום, הוא צייר את זה לפני מספר משהו שנים. וזה ציור באמת מיוחד, אפשר גם כן להעביר אותו להסתכל עליו. והוא ב-1740 נותן אישור סוף סוף ליוונים האורתודוקסים לבנות את הכנסייה. זאת אומרת, בשורה התחתונה, מה שאנחנו רואים כאן, הוא מהמאה ה-18, אפשר לראות גם את הכתובת שיש כאן קוד בערבי. וגם האיקונוסטזית, או גם המחיצה, היא ל-1767, זאת אומרת, בהחלט, באותה מאה.
מאוד יפה מהמאה ה-18, ובעצם מאז המקום הזה הופך להיות המרכז של היוונים האורתודוקסים. עכשיו, כמה היוונים אורתודוקסים יש בנצרת? יש לא מעט. אם יש משהו כמו 20-30 אלף נוצרים בנצרת, אז משהו כמו 12 אלף מהם הם היוונים אורתודוקסים. עכשיו, המתחם הזה זה גם בית הקהילה שלהם. זאת אומרת, זה אולם השמחות שלהם, או לחילופין אולם האבן, מכאן יוצאות הלוויות. אנחנו מגיעים כאן לפעמים קבוצות, ופתאום סגור, כי בדיוק מישהו מת אתמול בלילה ויש הלוויה. המקום הזה הוא ממש משמש אותם ביום. אנחנו רואים את המבנה, מבנה מאוד אופייני לכנסיות היווניות אורתודוקסיות בארץ, מבנה של ביצור. אני מדבר על תקופה שבה הנצרות הייתה סובלת, האזור הזה סבל משודדים, ולכן באמת מאוד הכנסיות דומו כמו... אוקיי, אנחנו רוצים להיכנס. אני חושב שבכל זאת, מן הראוי אנחנו נשאר משהו כמו 15 דקות, לפני מן הראוי שכן יתנצל. אני אומר שבמשך מאות רבות שבשנים, לאורך כל ימי הביניים ואחריהם, ארץ ישראל הייתה ממש לא מעניינת את העולם המערבי. זה נכון שהייתה תנועה של עליית הרגל, אבל בזה זה הסתיים. ולעומת זאת, החל מהמאה ה-19, קורה משהו אחר לגמרי. מה הסיבות? הסיבה הראשונה לכך היא מה שקרה בשנה האחרונה של המאה ה-18, מסע נפוליון לארץ ישראל, 1799, מסע שנכשל כישלון חרוץ מבחינת המטרות, אבל גרם לדבר מאוד מעניין מבחינת תולדות ארץ ישראל, והוא חשיפתה מחדש של ארץ ישראל לעולם המערבי, כי במסע הזה השתתפו גם עשרות רבות אם לא מאות של אנשי מדע, חוקרים, קרטוגרפים, וכו' וכו', וכשהם חזרו מהמסע הזה בעצם הם מחיים מחדש תולדותיה של הארץ ואת חשיבותה גם כלפי העולם המערבי. השלב השני קרה באמצע המאה ה-19, כן, במלחמה מאוד רחוקה מכאן, מלחמת קרים, 1852-3, מלחמה בכלל בין העות'מאנים לרוסים, אבל העות'מאני די נלחץ והוא זקוק לעזרה והוא פונה למדינות המערב שעוזרות לו בחפץ לב, וכמובן אומרות לו כך ותן. מה תיתן לנו? הן מקבלות קפיטולציות, הן מקבלות כתבי הרשאה והסכמה להתחיל לעשות פעילות בארץ ישראל. פעילות שהיא לא רק פעילות קונסולרית פוליטית, אלא גם פעילות כלכלית, פעילות דתית, בנייה של מוסדות צד ושל מוסדות דת, אם זה כנסיות ואם זה בתי חולים, ומכאן כל המקומות שאתם כולכם מכירים, אם זה בית חולים האיטלקי, או של משרד החינוך, או בית החולים הצרפתי, השאר שכנים, או מגרש הרוסים, כל אחת ואחת מהמעצמות מתחרה בחברותיה על מי תיכנס ותחדור יותר עמוק לארץ ישראל תחת שלטונו המתפורר של הקיסר העות'מאני, כן, של האדם החולה על הבוספורוס. והדבר הזה מאוד חשוב לנו בתולדות ארץ ישראל, כי זה גורם לבום אדיר כמעט בכל היבט והיבט שקשור לארץ ישראל. החל מההיבט הנדל"ני, שפתאום קרקעות יש להן משמעות, אפשר לקנות אותן, לסחור אותן, דרך ההיבט הטכנולוגי, טכנולוגיות חדשות, הן בחקלאות, הן בתחבורה, כבישים נסללים, כן, הכביש לנצרת נסלל רק בחצי השני של המאה ה-19, על ידי הטמפלרים, סוללים כביש מחיפה לנצרת להוליך בו את הצליינים. ולענייננו, המבנה הגדול הזה... הטמפלרים... הטמפלרים של התשובה הגרמנית. כן, ודאי. כן, אנחנו מבדילים... מה הטמפלרים? זה הטמפלרים. אז אני... הטמפלרים הם המסדר הטמפלרי של הצלבנים, והטמפלרים, שאליהם התכוונתי, הם החבר'ה של המאה ה-19, הם אלה שעלו והתחשבו בהתחלה בחיפה. הטמפלרים... אחוז. מאה ה-19, חיפה, המושבות בירושלים וכו', והם סוללים את הכביש לכאן, וזה פעם ראשונה שבעצם מגיעה תחבורה מסודרת לעיר הזאת של נצרת. זה הכביש הישן המפותל שעלה לנצרת? כן, כביש מחיפה לנצרת, הוא ממשיך רק לטבריה. המוסד הזה שאתם רואים, המבנה הענק הזה הגדול, נקרא מוסקוביה. מה זה מוסקוביה? מתוך מה זה בא? מוסקבה. זאת אומרת, זה מבנה רוסי. וזה בעצם מגרש הרוסים הנצרתי. כמו שאתם מכירים את מגרש הרוסים, שנקנה על ידי הכנסייה הרוסית, ונבנו בו מוסדות דת כאלה, וגם סעד, גם כאן באים הרוסים, קונים את החלקה הזאת בסוף המאה ה-19, ובתחילת המאה ה-20, בשנת 1904,
בונים כאן מוסד גדול שמשמש בעיקר כאכסניה וכמקום המגורים של משהו כמו 1,000 צליינים. יכלת לישון כאן באוהל, יכלת, אם היית משלם יותר, גם לישון כאן בחדר זוגי מדוגם. כל האפשרויות היום עומדות בפניך. היה כאן בפנים גם בית חולים ובית מרקחת ובית ספר, בית ספר שבו למדו גם המקומיים, כן? עד לדורות האחרונים יש עוד נוצרים ערבים מנצרת שיודעים טוב רוסית. למה הם יודעים טוב רוסית? כי הם למדו במוסקוביה, בבית ספר. דבר אחד לא היה כאן, לא הייתה כאן כנסייה. למה לא הייתה כאן כנסייה? כי לאן הולכים הפרבוסלבים להתפלל? בכנסייה היוונית אורתודוקסית. המילה פרבוסלבי, דרך אגב, משמעותה ברוסית אורתודוקסי, כן? אז פרבוסלבים אלה אורתודוקסים, ולכן הם היו הולכים ומתפללים ממש קרוב. לכן גם המוסקוביה נוסדת כאן ולא במקום אחר בנצרת, כי היא קרובה אל הפעילות הדתית שמתרחשת בכנסייה המקומית. מה הסיפור היום של המקום הזה? המנדט, כשהוא כובש, כן, הבריטים שהם כובשים את הארץ, אז הם כמובן משקלים כאן את הממשל, וכשישראל כובשת, אז היא שמה כאן את בנייני הממשל, את בית המשפט וכו'. והנה, כמו שאתם יודעים, הרוסים, כשקמה מדינת ישראל, לא היו מוכנים לדבר הזה. בניגוד לכך שכשהבריטים שלטו, אז לרוסים לא הייתה בעיה, הם לא באו בטענות. ברגע שמדינת ישראל קמה, הרוסים מגישים תביעה גם נגד הנכסים שלהם בירושלים וגם בנצרת. ויש את עסקת התפוזים המפורסמת, שבה בעצם למדינת ישראל הענייה ביותר, אין כסף לשלם לרוסים תמורת הנכסים. ולכן משלמים במה? בתפוזים. והעסקה, יש כאומרים 3.5 מיליארד, מיליון דולר או מיליון שקל, לא משנה עכשיו הסכום, אבל רוב הסכום הזה שולם בתפוזים. הכל נפלא, והחל משנות ה-60, כל הנכסים כמעט הם בידיים של ממשלת ישראל, למעט חצר סרגי בירושלים, שרק בשנים האחרונות היא הושבה בצורה מסודרת לרוסים. גם סרגי קשור גם למקום הזה. המקום הזה גם כן נבנה על שמו של סרגי. מי הוא סרגי? סרגי הוא האח של אחד הצארים, צאר בשם ניקולאי השלישי, והוא היה שונא יהודים מאוד גדול, אבל משום מה בארץ אנחנו מאוד מכבדים אותו, כן, בחצר סרגי יש תשובה להגנת הטבע בזמנו וכו'. אחד לא כל כך מכיר את ההיסטוריה שלו, הוא גירש את היהודים ממוסקבה, אבל הוא נרצח ב-1905, משהו כזה, כדין הרבה אחרים שהיו אז בממשל הצארי. ועל שמו בעצם קוראים את המקום הזה גם כן כבית סרגי, כמוסקוביה. בשנים האחרונות הוציאו מכאן את בית המשפט, הוציאו כאן את משרדי הממשלה, העבירו אותם לקריית הממשלה שנמצאת ליד נצרת עילית. בעצם היחידים שנמצאים כאן היום זה משטרת נצרת בעצמה, לא המטה המחוזי. עד כאן הסיפור של המוסקוביה, אנחנו ממשיכים ללכת בדרך הצלנים. חגי, יש תיאור מאוד יפה של מרק טוויין על העולים הרוסים, אתה במקרה סימנת לך אותו? בוא תקרא, בבקשה, יש לך תיק שלי. לא, אני צריך, ייקח לי 5 דקות למצוא את זה. בסדר, בהמשך אתה... כן, בהחלט, אני אתן לך את הספר. אולי זה מסומן, נשכחת. אז עכשיו יש פה משטרה או שהיה משטרה פה? לא, היום יש משטרה, לכן אנחנו גם לא יכולים להיכנס פנימה. אם אני בא בקבוצות גדולות, אז אני יכול להיכנס גם פנימה, יש כניסה להולכי רגל לעגלות מסביב, זו הכניסה היום עם המשטרה, אפשר להיכנס ולראות את המלחם. אנחנו בקבוצה גדולה מסתכלים על המלחם. אוקיי, אז בואו נמשיך ללכת, היעד הבא שלנו באמת ביתו של הפגיעה. וזה בעצם מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים מתחם נוסף שני, מבוצר, עם חומה מאוד גדולה, שבו שוכן הבישוף הפטריארך, כן? עושה קצת סדר, בישוף זה בעצם הכהן הראשי בכל עיר, לכל עיר יש בישוף, ופטריארך הוא כבר אחראי על כנסייה כזאת או אחרת. אז יש את הפטריארך של נצרת, שהוא אחראי בעצם לקהילה היוונית אורתודוקסית, והסמל של היוונים אורתודוקסים, הסמל הזה, שתי אותיות יווניות, האות טאו והאות פי, פי זה כמו עיגול וטאו זה כמו פי. זה בעצם ראשי תיבות של טאפוס פילאפוס. טאפוס זה שומרים, פילאפוס קבר, שומרי הקבר. כן, היוונים האורתודוקסים, בגלל עתיקותם בנצרות הארץ ישראלית, רואים את עצמם עם מי ששומרים על הקבר הקדוש מאז ומעולם. וגם כשאנחנו מבקרים את כנסיית הקבר ועושים שם ביקור וסיור מסודר, אפשר לדבר הרבה באמת על המקום של היוונים האורתודוקסים בתוך שמירה על הקבר. אז
כרגע זה סגור ברוב הזמן, זה סגור. אני רוצה לספר לכם, כמו שנעשה בעוד כמה מקומות, על מה עוד אפשר לראות של הצעה. תתנצלו לכאן, בתוך הדלת הזאת, אתם רוצים להיכנס, כשאתם באים בחיצה קטנה, לא חיצה כזאת גדולה, ירשו לכם להיכנס פנימה, ויש שם מתחם מאוד מעניין, שמורכב מנהרות. הרבה נהרות תת-קרקעיות שהתגלו מתחת למתחם, והיום הם אתר מסודר שאפשר לבוא ולבקר וגם להשאיר כמה שקלים לשומר בכניסה. ומה בעצם הסיפור של המערות זה? כל הנצרת יושבת על סלע קירטון, כן? בניגוד לרוב סלי הגיר והדולומית שמרכיבים את הרי הגליל התחתון, יש כאן ריכוז של קירטון במרכז הרי נצרת, לסביבון של הנצרת. הקירטון מאפשר כמה דברים. קודם כל הוא מאפשר חציבה מאוד משמעותית של בורות מים ואגירת מים, כך שמעבר למעיין שמספיק אולי לכפר קטן, יש לנו אפשרות ליצור המון המון בורות מים. הוא גם משמש כחציבה לבנייה, ויש כאן כמה וכמה מחצבות עוד עתיקות אפילו, שמתוכם נחצב סלע הקירטון ושימש לבנייה. והם בעצם, ככה הטענה שהיום עוד הארכיאולוגיה או המחקר עוד עובד על זה, זה שבעצם העיר העתיקה המקורית של הבית השני שנמצאת בהמשך הדרך בדרום והמעיין שנמצא בצפון היו מחוברים ביניהם ברשת של מערות תת-קרקעיות. זה עוד לא הוכח, כן, יש עוד המון מערות סגורות וכולי, אבל זה האמונה שכך מסבירים, וככה בעצם הם אומרים, ככה הם מראים גם לתיירים, זה המקום שבו גם מרים בטח עברה וישו עבר, וכאן היא שטפה לו את החיתולים, וכאן הוא הלך עם הכדור לשטוף אותו וכולי וכולי, וכל הסיפור הנוצרי של נצרת הולך ומתחזק כתוצאה מהממצאים האלה, שהם שום זמינים גם לנו כישראלים, אם אנחנו רוצים לבקר בקבוצות קטנות, להיכנס ולראות את המערות שנמצאות מתחת למתחם היווני אורתודוקסי. אנחנו ממשיכים. ואמרתי שכמעט בכל היבט הארץ הולכת ומתפתחת. כאן מנצרת קורה דבר מאוד מאוד מעניין. כי מה שעושה השלטון העות'מאני הוא מנהיג מה שנקרא תנזימת. תנזימת זה בעצם רענון וחידוש של החוקים שקשורים גם ברישום הנדל"ני, כן, מה שנקרא המהפכה האגררית. ופתאום מספר קטן של משפחות, משהו כמו 10-15 משפחות בנצרת, מוצאות את עצמם עשירות כמו קורח. פתאום יש להם אפשרות לקנות המון קרקעות ולצבור המון נכסים. אני גם לא אכנס עכשיו בדיוק לפרטים איך זה בדיוק קרה, אבל כתוצאה ממבנה הרפורמה האגררית, הנדלנית הזאת, יש אפשרות למי שהוא עשיר שהוא יהיה יותר עשיר, למי שהוא עני שהוא יהיה יותר עני. בסופו של דבר, המשפחות האלה צוברות הון עתק, משפחת פרום, שהיא מאוד ידועה בנצרת, עוד משפחות, והן מתחילות לבנות בצורה חדשה ומודרנית. אפיפי. לכאן, אפיפי גם, נכון? וכאן נכנסת, האם הטלפון הזה, בשבילי אני לא נמצא. וכאן בעצם נכנס הקטע הארכיטקטוני למקום. כי אם אתה לא צריך כבר להשתמש בתקרה מאוד כבדה, אתה יכול להעביר יפים ממרסי, אז גם הקירות יכולים להיות דקים. וכל המבנה של הבית הופך להיות שונה. לראות שהמבנה המסורתי של הבית הנצרתי, עוד מתקופת הבית השני, דרך ימי הביניים, הוא משהו מבוצר, כבד, עם חדרים יחסית קטנים, פה מתפתח סגנון בנייה אחר, שבו יש חלל מרכזי, וזה נקרא בתי החלל המרכזי, או בתי הליוואן, והחלל המרכזי הזה הוא בעצם סלון גדול שנמצא לך במרכז הבית, וממנו החוצה יש שלוש קשתות וחלונות, ומהחלל המרכזי המלבני הזה על פי רוב, יש יציאה לחדרים בכל רחבי הבית. ליוואן או די-וואן? ליוואן, ליוואן. די-וואן זה פינת הישיבה בתוך זה, אבל הבתים הם בתי ליוואן. אבל המינוח הנכון הוא יותר בתי החלל המרכזי. זה המינוח המקצועי. למה אני מספר לכם את כל זה? כי קודם כל אנחנו רואים את זה מול העיניים. דבר שני, לו היינו נכנסים פנימה לתוך החדרים האלה, לתוך הבתים האלה, היינו רואים שבחלק מהם יש תקרות מצוירות יפהפיות. וזה הפואנטה שרציתי להגיד. תכתבו בגוגל, תקרות מצוירות, נצרת, חיפה, עכו, זה דבר מדהים. היינו באים בקבוצה קטנה, אנחנו תמיד נכנסים למקומות האלה, תמורת השלום סמלי, בעלת הבית מכבדת אותנו ומראה לנו את התקרות. ציורים מדהימים, אתם רואים את בעל הבית מהמאה ה-19, יושב לו בנטירולי בפריז, או באיזה אונייה בבוספורוס וכולי, הוא מעולם לא יצא מארץ, אבל הוא הזמין צייר. שבנה לו טרקלין כמו שרק עשירי האנשים רוצים, כי ככה זה סתם, זה לא מה. אני לא אסע בג'יפ מצפצח, מה יגידו עליי, כן?
אז זו התפיסה של אז, והיום נשארו מעל 60 ציורים כאלה, שרובם לא נגישים, יש כמה בודדים שנגישים לקהל ומסכימים לקבל קבוצות, וזה פשוט ציור מדהים שאפשר לעשות אותו באמת בקבוצות. סיפור של התקרות המצויר. אנחנו ממשיכים הלאה, והיד הבא שלנו הוא מבנה הסריה. עכשיו ההליכה שלנו היא קצת טריקית, אנחנו הולכים בדרך הצליינים, בנקודה מסוימת אני אקח שמאלה ושמאלה ואני ארד לסריה. בבית הזה יש תקרות מצוירות ספציפית? בבית הזה אין תקרות מצוירות. דבר אחד מעניין, הסריה הזאת היא שיטה גם עמדת הבריטי כמובן, ובעצם עיריית מצרים ישבה במבנה הזה ב-1991, שזה כן 148, זה 50 שנה, כמה זה? מעל 50 שנה, מעל 45 שנה, היא ישבה כאן במקום הזה, רק ב-91 היא יוצאת למבנה החדש שלה, אז זה דבר אחד מעניין. דבר שני, זה מה שאנחנו רואים כאן מעלינו, תסתכלו, אנחנו רואים מגדל יפה, אבל חסר שם משהו, מה חסר? פעמון. פעמון או שעון? פעמון היינו אומרים, זה היה כנסייה. ראינו קודם שזה לא סיפור כאן נוצרי, וחסר כאן בעצם שעון. וכאן אנחנו בעצם מגיעים לסיפור שאנחנו כולנו שוב מכירים, של השעונים, כן? מה השעה, עבד אל-חמיד? עבד אל-חמיד השני, האמפרור של העות'מאנים, שהתחיל את כהונתו ב-1876, ובמלאת 25 שנה מחליטים לקחת את התחביבים שלו שהיו לו ולהפוך אותם לדברים רציניים. למשל, אנחנו מכירים את הרכבות, כן? עוד בתור ילד הוא היה משחק עם רכבות, ולכן כשהוא גדל והפך להיות אמפרור אז הוא בונה רכבות. אחת מהם זה רכבת החיג'אזית, או רכבת העמק שחודשה לאחרונה. דבר נוסף שהוא מאוד אוהב, הוא מאוד אוהב שעונים, כן? זה עוד מעניין לחשוב על הטורקים כחובבי השעונים, הייתי אומר שוויצרים, אבל דווקא הטורקים, הקטע של הזמן והדיוק, זה לא אחד הדברים החזקים. בכל אופן, כ-100 שעונים ברחבי האימפריה נבנים, מגדלי שעון נבנים ביום הולדת ה-25 שלו לשלטון, כן, ב-1901 ואילך. בארץ יש כמה? שישה. שישה? עוד תשובות? שבעה. יפה, אלה שתי הדעות במחקר, או שישה או שבעה. כמה היו? כמה יש עכשיו? עכשיו יש שישה. כמה היו? ואיפה נמצאים השישה? מאוד קל לזכור אותם, כן? שלושה על רצועת החוף ושלושה בתוך הארץ הפנימית. שלושה ברצועת החוף זה מהצפון, עכו, חיפה ויפו. וברצועה הפנימית, מצפון לדרום, צפת, שכם וירושלים. עכשיו, ירושלים, זה היה ליד שער יפו, מגיע רולנד סטורס, כן, המושל הבריטי הראשון, מסתכל על זה, אומר, מה זה הכיור הזה? יאללה, תורידו. ומה זה ירד? ויש טוענים שגם הדבר הזה, כן או לא, לא ראיתי שזה הוכרע במחקר, אבל אם תרצו, זה בעצם מגדל השעון השביעי של נצרת. יש ספר עליהם? לדעתי יש ספר, יש כתבות, יש המון חומר, כן, למי צלצלו הפעמונים או משהו כזה. היה מקום להזכיר אותו, נכתב על ידי לבנוני, שכתב שני כרכים על רכבת העמק, מכיסו. הוא לא מצא מי שיפרסם את זה, הם ניתנים לרכישה אצלו. נפלא. יופי, שאלות עד כאן. מה כתוב המילה? סריה זה בית ממשל. אוקיי, איך אנחנו מבחינת ההליכה? אתם שותים מים? לא ראיתם אתם שותים מים בכלל. אני קוראים לה שותה מים, אבל אתם לא... ארה. 812, הוא בעצם היה... זה המסגד הזה כאן, תסתכלו. אני מצביע אליו, תסתכלו מצד ימין לצריח. אני מצד שמאל שלכם, ממש כאן. כן, אני ארים את הכובע לכיוון. למה אתה קורא לו המסגד הלבן? אני אגיד לך כי לבן זה טוהר, זה שלום, זה תמימות, זה טוב. בעצם המסר של המסגד הזה לקהילה המערבית, הנוצרית הערבית, הנוצרית מוסלמית, שנצרת הוא מסר של שלום. הם מאוד מאוד מנופחים בזה. בכל חג נוצרי יוצאת משלחת של האימאם והמכובדים מתוך המסגד ומבוקרת את הקהילות הנוצריות, אומרת להם חג שמח, מה שלומכם? מביאה להם מתנות ושי. ובעצם מבחינתם זהו סמל לדו-קיום. עכשיו, זה נכון שדו-קיום בנצרת היה כאן וממשיך להיות כאן כמעט כל הזמן, אבל לפעמים
מפעם לפעם יש גם התלקפויות על אחת מהן, ובאחת מהן אנחנו נאסוף את סוף הסיור שלנו כשנגיע כמובן לכיכר המריבה, נדבר על המריבה, מהי המריבה, נראה את התוצאות שלה בעיניים. אבל בהחלט אפשר להגיד שבבחינה הייתי אומר סטטיסטית, באמת הדו-קיום הזה מתקיים ביום יום, ומעבר לתקופת בחירות שבה פתאום הקטע הדתי פורץ ועולה, במשך היום יום יש עולים טובים בין הקהילה המוסלמית ובין הקהילה המוסלמית. אנחנו עכשיו נכנסים לתוך משהו בעצמו, נפסע בו כחמש שנה נכון עד שנגיע לכנסייה הכנסת, זה מקום יחסית קטן, נראה אם אין קבוצות, אנחנו אולי נצליח כולנו להיכנס לשם.